בן איש חי מספר על איזה תינוק שזרקו אותו באחד הפחים. שלא נדע, והיה זוג, זוג צעיר עם שלושה ילדים, שהלכו להם שם ככה לטייל עם האישה, זה טוב לטייל איתה מדי פעם. בטח, מצוין, הלכו ככה באוויר הנעים, ואז הם שומעים בחיות. הם לא הבינו מה זה, אולי חתולים. אומר הבעל, זה נשמע בכיוון אולי של תינוק. ופתחו שקית שלא נדע בפח, וראו ילד קטן, תינוק. הבעל מסתכל על אשתו, אומר לה, גברתי, אשתי היקרה, רעייתי, תמתי, יונתי, בזכותך כל תורתי. מה את אומרת? יש לנו שלושה ילדים. ניקח גם את הילד הזה שיהיה ילד רביעי, או שלא מתאים לך. אמר לו, בעלי הדגול, מה השאלה בכלל? בוודאי, אלו היו אנשי חסד. אנשי חסד גדולים מאוד, כל הזמן היו מכניסים אצלם אורחים. בוודאי, מה השאלה בכלל? לקחו את התינוק הזה וגידלו אותו כמו בן, ככה מספר הבן איש חי. וככה גדל אצלהם. הוא לא הרגיש בכלל שהוא הרגיש בן לכל דבר, הילד הזה. וגידלו אותו וקנו לו טיטולים ומטרנות איך זה נקרא? חולצות של גולף וכל מיני, הכל הכי טוב שיש. ולאט לאט, שילב, זה הגיל הקטן. ואז ככה הוא גדל וגדל וגדל, ושמו אותו גם בבית ספר טוב, והשקיעו בו גם מורה פרטי ומורה פרטית, וכל מה שצריך דאגו לו. והגיע לצבא, ואוניברסיטה, ועניינים, ומשקיעים בו ומשקיעים בו. ויום אחד, שהוא כבר היה כבר בן 22-3, היה כבר גדול, דפיקות בדלת, איזה אני דופק בדלת. הבעל פותח את הדלת, אומר לו, כן, שלום עליכם. הוא אומר לו, שמע תורה, מחילה, אני ממש מתנצל שאני דופק בשעה כזאת, בין 2-4, אבל אני פשוט עברתי כאן, והערכתי מבחוץ, יכול להיות שאתם הכנתם איזה קציצות אולי בטעות. אני פשוט עברתי כאן, והחוש ריח שלי מאוד מאוד מפותח, מאחר ואני לא טעמתי כבר כמה ימים, שום דבר לא נכנס לפי. אז אני רק רציתי, אתה יודע, סתם לשאול, לראות אם באמת אני צדקתי, או שטעיתי, ואם יש איזה מקום גם כן. הסתכל עליו בעל הבית, אמר לו, נשמה תורה בשמחה. מה השאלה? בעל חסד גדול, בשמחה, בוא תיכנס. יש לא רק קציצות, יש גם עופרות, ויש גם תפוח אדמה, ואורז, ועניינים, ונוציא, מה שאתה רוצה, הכל נוציא לך. סלט ירקות, ולחם בית. אמר לו, אתה רציני, אז צריך לעשות נטילה. אמר לו, תעשה נטילה, נשמה תורה. עשה נטילה, בינתיים הגישו לו, ואכל, ושמח. הוא רק נותן את הביס הראשון בקציצה. הוא אומר, השתבח שם, מי הכין את הקציצות האלה? מי הכין את הקציצות האלה? אמר לו, זו אשתי הרבנית, השם ישמור עליה. מי שברך אמותינו הקדושות, שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך את בעלת הבית וישמור ויתן לאביה. אמר לו, בעל הבית, נשמה תורה, לא נעים לי, תאכל, תאכל. אמן ואמן, אבל תאכל. הוא עובר מהקציצות, עובר לעוף. אל תגידו לי, זה עוף בתנור. הרגתם אותי. זה עוף בתנור. אני חייב לב... זה עוף בתנור. מה זה? איזה תבלינים? מה שמתם פה? תמין, מה שמתם פה? הוא שואל, בקיצור, הוא אומר, אני חייב לברך, מחילה, אני חייב לברך. ומי שברך, אבותינו הקדושים, ברך את בעל הבית. אומר לו, תודה רבה, אמן ואמן, אבל תוכל, תוכל, נשמה תורה, תוכל, שלא תחנק, אין מסכים בשעת הסעודה, השם היקדים כאן לבשת, נשמה תורה, תוכל. והוא נותן פעימה מהלחם בית, מה זה? וברכות. בקיצור, כל הברכות האלה מסיים את הסעודה, אומר לבעל הבית, תודה רבה. שם לו ידיים על הראש, כבר נהיה הבבא. שם לו ידיים על הראש, אמר לו, תדע לך שפשוט ברוד הצלת אותי. זה הצלת נפשות מה שעשית, אני מודה לך מקרב לב, אין לי מילים. אין לי מילים, ואני רק מברך אותך, שהקדוש ברוך הוא, כמו ששימחת אותי, שמח אותך כל החיים. בעל הבית שמע את זה, אמר לו, תקשיב, חכה פה, חכה, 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 נשמה תורה, כל הברכות האלה, כבר לי לא נעים. חכה, חכה, רגע, חכה. הלך בעל הבית, מתחת למזרון, היה לו שם כמה שטרות, הוציא משם 5 כחולים של היום, הוציא 5 כחולים, סך הכל כמה היה שם? אלפייה. בא אליו, המאלפייה הזאת שם לו בכיס, אמר לו, נשמה תורה, זה שיהיה לך ככה למשך השבוע. בגלל שעשית לי הרגשה כל כך טובה ללב, איך אומרים? מידה כנגד מידה. ההוראת האלפייה, מה הולך כאן? תן לי, זוז, זה צריך להיות מקצועי עכשיו, זוז. הוא אומר לו, מי שברך, הוא עושה לו ככה, בעצימת עיניים, הוא אומר לו, זה צריך להיות מקצועי. אומר לו, לא, אתה יכול ללכת, הוא דוחף אותו, אומר לו, אתה יכול ללכת, הכל טוב, זה באמת בכיף. לא, מי שברך אבותינו ואמותינו וסבתותינו
בקיצור, ברך אותו ותהיה בריא, אתה ואשתך והילדים, ותזכו לשפע גדול של ברכה ורוחניות וגשמיות, והוא תוך כדי הולך וברכות, והשם ישמור עליך, וגם סבתא שלך הקטנה, ויהיה לכם בריאות. בקיצור, והוא נענד לאט קטן, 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 והוא מברך עוד, והוא מברך, הוא אומר לו, אתה יכול ללכת, הכל טוב, אתה יכול ללכת, אני לא נעים לזכור את הדלת, תלך כבר. בקיצור, בסוף הוא הלך. זה הבעל, סוגר את הדלת, רבי אייל, הוא מסתכל על אשתו, ואומר לה, מה, אומר לה, מה את אומרת על התופעה הזאת? מה את אומרת? מה את אומרת? יש לו הכרת הטוב או אין לו הכרת הטוב? אבל יש לו הכרת הטוב. תגידי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. את זוכרת לפני 23 שנים, אנחנו הכנסנו לכאן עוד אורח. זוכרת? שהיה קטן, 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 ליד הפח. זוכרת? אומרת לו, מה זאת אומרת? זה דודי! מה השאלה? דודי לשלנו! מה זה? בוודאי! אמר, מה את אומרת? הוא אורח או לא? אומר, בטח שזה אורח, ודאי, מה זה אורח? זה לא בן שלנו, ביולוגי זה אורח. אמר, האורח הזה, פעם ככה בירך אותך על הקצצות, פעם ככה בירך אותנו על זה ששמנו אותו באוניברסיטה, שילמנו עליו, פעם בירך אותך ככה על הלחם בית שאת עושה לו כל יום, כל ערב שבת. אמר, לא, לא, לא בירך ככה. אמר לה, את יודעת מה ההבדל? אמר לה, זה כוח ההרגל. הוא התרגל, והוא לא, הוא פעם ראשונה.